יש הרבה אנשים שחושבים שכל ההסדר פה צריך להיות מדינה אחת של דו-לאומיות, כאילו שלא יהיה מדינה יהודית, שיהיה מדינה או פלסטינאית ביחד. מה את לא מאמינה בזה? צריך שיהיה הסדר איתם, שלהם יהיה מדינה, ולנו יהיה מדינה. אפשר ככה, הרי פה ניסינו כל מיני דברים וזה לא עוזר. צריך שיהיה... תראה, בסופו של דבר זה יהיה. זה רק שאלה של זמן, עד שזה... יהיה הסדר. יהיה הסדר, ולדעתי גם יהיה להם מדינה. תראה מה קורה כל המדינה. לא, זה כאילו, זה שיהיה מדינה אחת, לא יהיו מדינה יהודית, לא מדינה פלסטינאית, מדינה אחת של שני, כאילו זה עוד סוג של פתרון. שמעת על זה פעם? לא. אוקיי. אז אוקיי, יש אנשים שחושבים בחוץ, שחושבים שצריך להיות מהים עד הירדן, צריך להיות מדינה אחת, שכל אחד אותם זכויות, כולם הולכים לכנסת, וזה לא יהיה מדינה יהודית, זה יהיה מדינה כאילו כמו קנדה או אנגליה כזה. אז השאלה זה, מה להגיע לשלב הזה בשבילך? מה צריך לקרות, כאילו? לדעתי זה יהיה עוד הרבה שנים עד שכזה דבר יהיה. למה? להסביר למישהו בחוץ, כאילו שלא מבין. כי צריך פה קודם להסכים, מה שקורה פה עם הגבולות, עם הדברים. תראה, סך הכל בכל העולם די מכירים אותם. די, תסתכל עכשיו, ממש לאחרונה, בשוודיה, בצרפת, באנגליה, מאשרים להם את זה. לדעתי עוד כמה זמן, לא יודעת להגיד עוד כמה זמן זה יהיה. יכירו בהם, כמו שהכירו בישראל במדינה, כמו או המדינה הפלסטינאית, את מתכוונת. כן, לדעתי זה יהיה. אבל זה נגיד שאנשים שאומרים שזה כבר פסה, לא נעשה את זה, אנחנו צריכים שיהיה מדינה אחת, מהירדן עד זה. זה לא יהיה, בסוף הם למה? כאילו, שאלה זה למה? כי זה לא, מה, כולם רוצים את המדינה מה שהיה פעם, לפני 67, הדברים האלה לא יחזרו, זה לא, הם בסופו של דבר יקבלו את השטח שלהם, יקבלו. אוקיי, השאלה אני צריך להסביר לכם קודם כל. באירופה הם אומרים שפה צריך להיות מדינה מהים עד הירדן, מדינה אחת, מדינה לא יהודית ולא ערבית ולא פלסטינאית ולא ישראלית, שזה יהיה מדינה אחת. אתם תומכים בבנט. מה? תומכים בבנט. יכול להיות, זהו, אז הם רוצים שזה... מה היה משכנע אתכם, לתמוך בדבר כזה? זאת אומרת שזה לא מדינה יהודית. זה גם אומר שלפי מה שהם רוצים, שכל הפליטים הפלסטינאים גם צריכים לחזור, וכאילו איזה, גם מה עוד, שיהיה כאילו המדינה לכל תושביה, מותר לעשות מה שרוצים, אבל כל אחד יכול לגור איפה שהוא רוצה ולעשות מה שהוא רוצה. אז מה היה משכנע אותך לתמוך בזה? לתמוך? כן. שום דבר. למה? מכיוון שאני חושב שאין עם בעולם, חוץ מהארמנים, שעבר את מה שהעם היהודי עבר לאורך כל ההיסטוריה. ובוא לא נשכח ש6 מיליון יהודים נשרפו, ובכל מקום שאנחנו הגענו אליו היהודים, תמיד התייחסו אלינו כאל מיעוט וזרקו אותנו משם ופגעו בנו ורדפו אותנו. המקום היחידי עלי האדמות שיש סיכוי ששואה שנייה לא תהיה לעם היהודי, זה רק אם תהיה לנו כאן מדינה שקוראים לה מדינת ישראל, עם צבא ששומר על העם היהודי ועל המורשת שלו, וזה לא קשור לדת, אלא אני אומר על מי שקורא לעצמו יהודי וישראלי. אוקיי, ולא קשור אם הוא מאמין, לא מאמין. לא קשור, אני אתאיסט מושלם, ואני חושב שאין דרך אחרת לשמור על העם היהודי. אוקיי. איזה עדות אתם? אני ממוצא ספרדי. אוקיי. אבל אני חבר קיבוץ, אני גר בקיבוץ, ואני בדעות שלי... לא, אבל כאילו ספרדי שבא מאיפה? כאילו מאיפה ההורים? ההורים שלי, אמא שלי מטורקיה ואבא שלי ממצרים. אוקיי, אז נגיד, הם היו אומרים, אבל במצרים לפני 48, הכל היה טוב ויפה בין ערבים ויהודים. ממש לא נכון. למה? כי אני מזכיר לך שבסיום מלחמת העולם, כשרומל התדפק על שערי אל עלמיין, היהודים כבר אז במצרים נרדפו על ידי כוחות של אנשים ערבים בתוך מצרים, שרדפו כבר את היהודים, ואני יכול לתת לך עוד יותר מזה,
הסבא שלי כבר ב-45 הבריח את אבא שלי ואת כל האחים שלו ממצרים לאיטליה בסיום מלחמת העולם השנייה, כדי שלא ייפגעו על ידי המלך פרוק, שהפסיק להגן על היהודים במצרים. אוקיי. אבל אז הם היו אומרים, הם אומרים לי את זה, אבל אוקיי, לפני ציונות, הכל היה טוב ויפה בין ערבים ויהודים. אף פעם לא. בוא תספר לי על תקופה אחת בהיסטוריה שבין הערבים ליהודים... הם אומרים, זה לא אני, 1700 נגיד, אני סתם ממציא. באמת. בואו נלך אחורה לתקופה של הפרעות בחברון, פרעות תרפ"ט, 1929. אבל זה כבר בציונות, כאילו, כן. בואו נלך אז, מה היה בחברון? נשחטו שם אנשים שלא הייתה מדינת ישראל, לא הייתה הצהרת בלפור עדיין, לא דיברו בכלל על הקמת מדינה יהודית, והיו שם פרעות בחברון והרגו שם מעל 102 אנשים, כולל ילדים שנשחטו שם בכולל. אז על מה אנחנו מדברים? כשמדברים, בואו נדבר על עובדות, על ההיסטוריה. אז אין משהו שהיה משכנע אותך? אותי לפחות לא. אוקיי. בתור קיבוץ שמאלני. אני לא שמאלני, אבל אני קיבוצניק, והדעות שלי הן ליברליות, ואני מכבד את בני האדם, ואני מכבד את הערבים, כמו שהם. עובדה שיש פה מעל 1,000,000 ערבים שחיים בשטחי הגליל ובכל מדינת ישראל, ויש להם ייצוג בכנסת, והם עכשיו התחברו למפלגה אחת גדולה, ואני מניח שהם יגיעו בין 11 ל-14 מושבים בכנסת, ואי אפשר להגיד שהם לא מקבלים אפשרות לחיות פה ולעבוד פה ולהיות מיעוט שלא נרדף על הדת שלו ולא מקבל במערכת החינוך שלו את האפשרויות לחיות כמו שצריך ולעשות חינוך דתי גם. אנחנו לא רודפים את האימאמים המוסלמים. אני מראה לך פה, אנחנו נמצאים בתל אביב, יש פה מסגד שכל בוקר 4 פעמים ביום צועק פה אללהו אכבר. אתה שומע פה מישהו שצועק ואומר מה פתאום אומרים פה אללהו אכבר במרכז תל אביב? אז אנחנו מדינה ליברלית וחופשית, ואנחנו נותנים לאנשים לחיות פה ואנחנו לא רודפים אף אחד, אבל בינתיים אני רואה שרודפים אותנו ולא אנחנו רודפים אחרים. אני גם הייתי מוסיף שאם הייתה פה מדינת כל אזרחיה, מה שמציעים, אז בתוך 20-30 שנה אנחנו היינו מיעוט פה, וכמו כל מיעוט אנחנו היינו נשחטים, בלי ספק בכלל. האסלאמיסטים... אבל הם היו אומרים, אבל כרגע אתם טוענים, זה נכון, שהערבים שהם מיעוט פה, 20%, 20 וקצת אחוז, הם לא נרדפים, אז למה זה לא יהיה הפוך? בגלל שאנחנו רואים מה קורה במדינות ערב מסביב, מה קורה באירופה, הקנאות של הדת האסלאמית היא לאין ארוך שונה מאשר הדת היהודית, ועובדה שחיים פה עשרות שנים ערבים. והסדר, אני לא אומר שהכל טוב ויפה, אבל פחות או יותר ערבים לא נרדפים. אוקיי. איזה דת? אני? אני נולדתי פה. בהורים? שלי מתוניס. תוניס? אוקיי. ולא היה בתוניס כאילו... היהודים בכל מקום, במדינות ערב, הם חיו בסדר, אבל הם היו מיעוט שנמצא בדרגה נמוכה. הרבה תקופות היה אסור להם להחזיק נכסים, הם סומנו באיזושהי צורה, הם לא, אף פעם לא היו שווה זכויות. Okay. Have you heard of people talking about the idea of one state solution? Of course. Okay, so meaning... I should respond in English or in Hebrew? Better in English, but if you want, go ahead in Hebrew. If I get complicated. The question is, what do you think of the idea of one state, meaning everyone from the Jordan to the sea is equal. They all go to the Knesset or whatever the parliament is, and there's no such thing as a Jewish state or an Arab state. It's just a state. כן, כן. אני חושב שזה... Oh, and it also includes, by the way, all the Palestinian refugees to return. All the Palestinian refugees to return. I think this is the path we're going at right now. Okay. unmeaningly, שלא ברצון. אבל מה הדעה? כאילו, מה דעתך? הדעה שלי שזה עוד 200 שנה זה אחלה פתרון, אבל היום זה פתרון שהוא קצת קשה. למה? לבלוע. כי יש המון שנאה בין העמים, ומדינה אחת לא תוכל להכיל את שניהם כרגע. אוקיי. אז נגיד שאני מאוד בעד הפתרון הזה, מה יכול לשכנע אותך להיות גם בעד? כאילו, מה... מה היה משכנע אותי? כן, what would change your mind?
שינוי של שאפשר העובדות לעשות את בשטח. זה היום? אני לא חושב שיש משהו שיכול לשנות את דעתי. לא, למה? כאילו... אם פתאום כולנו נתחיל לאהוב אחד את השני, יהודים אוקיי. ערבים וערבים יהודים בקטע קיצוני, אז זה היה משנה את דעתי. אבל אני לא חושב שזה כל כך ישים כרגע. בסדר, אנחנו מדברים על פנטזיה, בכל זאת, אבל בסדר, כאילו, אוקיי. אז אם באמת אנשים היו אוהבים אחד שני, זאת אומרת, אני מניח שלא יהיה אלימות בכלל, לא חשוב מה הסיבה, כאילו דברים כאלה. כן, אז מדינה אחת, מדינת כל אזרחיה הייתה פתרון נהדר. The situation in Europe and in Arab Muslim world is that many people believe that the solution to this conflict is one binational state from the sea to the Jordan, Palestinians and Israelis. It won't be an Arab state, it won't be a Jewish state, it will just be a state for all its citizens. It also includes the concept of the right of return for Palestinians, so millions of Palestinians officially could move here. It would be one parliament for both, and everyone is equal in this sense. If you can pray, you can do what you want, you can go where you want, you can live where you want, that sort of thing. Would you believe in such a thing? Yes. Okay, why? First of all, I think the whole concept of Israel being a Jewish state is silly. I don't think religion should have anything to do with how a state should be run. I think it's silly that there are no buses or that somebody's beliefs in a either real or non-real God should define how I live my life. But up until now, every person I've asked who said no, and they said they want a Jewish state, and I'd say, but you don't want religion, they would say, no, it has nothing to do with religion, it has to do with the Jewish people. I don't see the connection. I think Jewish people, it doesn't have to do with religion, because by definition, Jewish people are people who are Jewish. And so, Yeah, but I'm a Jewish person, and I'm an atheist. right. But do you think that Israel should be a Jewish country? If you take out the religion, the only thing that you take into account is genetics. And then I could say, okay, well, I want an Ashkenazi-only country, okay, but that would just make me sort of like a Nazi, because I'm saying I want only white people, and I think that's silly. So if we're talking about genetics, and we should have, then it's not even calling it a two-nation country. It would be 5 or 6, depending on your different genetic makeup. So I don't think religion should have anything to do with the way a country is run. I think the biggest threat to Israel is the Orthodox people and the highly extreme religious people. If you look at the major terrorist attacks in the last 20 years, it's mostly been done in the name of some religion. It's usually not anything else. So You mean Islam in this case? You're talking about Palestinian terrorist attacks? but not only that. If you're looking at even Judaism, right? You can say that building past the Green Line, that's not something that we should be doing. Mm-hmm. And it's not assaulting anybody physically, but it's still something that's illegal, and I view it as as an attack against people to show dominance over a certain area. I think Palestinians should be able to live in this country, and I don't know what this country would be called, because they wouldn't want it to be called Israel. But the right of return is. But okay, so let me. Okay, sorry. The Go right on. of return is complicated because obviously some of the buildings were torn and rebuilt, and how do you, so if somebody had an apartment in Yafo, is that apartment still available? And if it is, what happens to the people who own it now? Because if there's right of return, I want right of return to Berlin. I want my great grandparents' place in Berlin back, and how far back does that go? So that's a complicated notion. Obviously, can't happen overnight. For security reasons, it needs to be gradual, and it also is complicated because of the education that Palestinians get. The information that they get from schools is skewed at best, and obviously
the raids into people's homes and everything that happens skews kids' views. If you're a kid and the IDF comes into your house and wrecks your house, you're going to have a pretty vivid memory of what the IDF is and what Israelis are, because that's your only connection. So I think it needs to happen over like 10-20 years, but I think it definitely should happen. Okay, let me challenge you on one aspect of it. Yes. So it becomes, let's say this becomes one state, and a lot of Palestinians do move back. Very, very quickly, it would be an Arab majority, an Arab Muslim majority. Correct. Arab Muslims will not allow, you can't be a woman walking around, with a low-cut shirt. You couldn't be a gay person out. You couldn't hold hands with a man in public, like as what currently is in the West Bank. So how would that be dealt with? I mean, there's a serious culture clash. Those rules, are they not religion-based? They're a mix. I mean, they're claimed they're based on religion, but there's nothing in the Quran saying you can't hold somebody's hand who's not your husband. Whereas if you're Palestinian and you're in a lot of towns, maybe not Ramallah, but in most other towns, if you're even seen with another man who's not your husband, you can be beaten or killed. Not arrested, of course. This is a family thing. So that's what I'm wondering. What would they do? They want one state. What would they do with Jews who walk around in a bikini top in Tel Aviv? Well, I mean, the whole modesty thing is sort of religion based. You can say that even the Jewish religion doesn't call for that sort of modesty like the level that you see in Israel. Same with, I'm assuming, Islam. I'm not the biggest expert on either Judaism or Islam, but assuming that it's religion-based, I think you would have to take all religious aspects out of it. Like, say in the U.S., not that U.S. rules are the best ones, but you would have to take all that out, and you would have to kind of let people live their lives in terms of what they're wearing, who they're with, how they want to live their life, as long as it's not physically harming anybody else. I mean, that's something that you would kind of have to emulate the rest of either Europe or the U.S. or Canada or Australia, any of the more modern Western cultures. בחו"ל, הם מדברים הרבה, זה בא מחו"ל. מדברים הרבה על מדינה אחת, שהיא מדינה מהירדן עד הים, של ישראלים ופלסטינאים ביחד, שזה לא יהיה מדינה יהודית או ערבית, זה יהיה מדינה כל אזרחיה, כמו ארצות הברית נגיד. אני לא בעד. לא בעד, אוקיי. השאלה פה זה מה היה משכנע אותך להיות בעד? מה משכנע אותי? שלא יהיה טרור, אני יודע שלא יהיה את כל דברים כאלה, אתה יודע. שלא יהיה פיגועים, שלא יהיה את כל האינתיפאדות, את כל הדברים האלה. אוקיי, אז נגיד שלא היה שום טרור, שום אלימות מהערבים? אולי אם לא היה טרור ולא אינתיפאדה ולא זה, הייתי אומר, יאללה, בוא נשקול את זה, כאילו, לעשות מדינה לכל העמים, בלי יהודית, ערבית, פלסטינאית, זה כן. אוקיי, איך אני אסביר את זה? אוקיי, התפיסה בחו"ל, בעיקר באירופה, שזה צריך להיות פה מדינה אחת, מהים עד הנהר, עד ירדן, שזה מדינה אחת שהוא לא יהודית ולא ערבית, לא פלסטינאית ולא ישראלית, מדינה אחת לכל התושבים. היום, עכשיו זה צריך להיות. השאלה הספציפית הזה, זה מה היה משכנע אותך להסכים עם זה? מה היה משכנע אותי להסכים עם זה? שקט ביטחוני, שיש שלום. אוקיי. אני יכול לנסוע לכפרים שלהם, הם יכולים לבוא לפה, זה לא יאיים עליי, כל אחד יכבד את המסורת אחד של השני. אוקיי. ואני חושב שלא צריך יותר מזה, זו מדינה עם צביון יהודי. אבל רגע, זה לא יהיה עם צביון יהודי. אם במדינה שהם רוצים, זה יהיה מדינה כמו קנדה, כמו אנגליה, כאילו. זה לא בלי, טוב, אנגליה יש... בוא נסביר לך משהו, אנחנו יהודים, אין לנו מקום אחר ללכת. כמה מדינות מוסלמיות יש? שייכים פה, הסכימו על זה בעבר, אין סיבה שעכשיו פתאום זה ישתנה. אנחנו שייכים לפה, כל היהודים. מי יסכים? כאילו האום. האום הסכים. אוקיי, בסדר, כן, אבל הם אומרים שזה עולם אחר היום. אין דבר כזה מדינה יהודית או מוסלמית או זה. גם דאעש אומרים שלא יהיה מדינה בינלאומית, יהיה רק אסלאם וג'יהאד. זה מה שהם רוצים, בסדר?
כל אחד רוצה משהו אחר. אוקיי, אז... אנחנו רוצים שלום, אנחנו רוצים לחיות בשלום, אין לנו בעיה שזה יקרה בכל דבר. תנו לנו לשמור על המסורת שלנו, על המנהגים שלנו. הם אומרים שזה בסדר, הם נגיד. אני כאילו מדבר בשמם. הלאום שלנו, זהו, זה המדינה שלנו, פה אנחנו שייכים. הם אומרים שזה בסדר, יהודים ילכו להתפלל איפה שהם רוצים, שיעשו מסורת כמו שהם רוצים, זה בסדר, אבל זה לא יהיה מדינה יהודית, ככה. כי זה מה שהם אומרים. אני חושב שההיסטוריה שלנו מראה, מה שעברנו בהיסטוריה, זה שאין פתרון אחר, אנחנו חייבים את המקום שלנו, את הפינה שלנו. למה? תסביר למה. למה? כי רצחו לנו 6 מיליון. כי יש טבח, כל אירופה יש טבח ביהודים. אני חושב שהעם היהודי צריך את הבית שלו, את הפינה שלו. רוצים להכחיד את היהודים, רואים את זה, עובדה, בכל העולם, אתה שומע איומים מכל צד אחר בעולם. הם היו אומרים, אני לא מסכים עם זה, הם היו אומרים שנגיד בעולם הערבי זה לא היה ככה. היה 1500 שנה של שלום, יהודים והמוסלמים. היה, למה עכשיו אין שלום? היה שלום. הבעיה היא בעולם זה הדת. כל מה שיוצר את כל הסכסוך בכל העולם זה רק הדת. אבל פה אתה רוצה שזה יהיה... זה גם לאורך כל ההיסטוריה וגם לאורך... אבל פה אתה רוצה שיהיה מדינה יהודית. אני רוצה, ברור, גם הם רוצים, גם האסלאם, שוב פעם אני אומר, רוצים... אבל אתה... רגע. וגם הנוצרים רצו להכחיד את היהודים, וגם כולם רצו, כל אחד... אבל אתה אומר שהבעיה זה הדת, אז למה אתה רוצה שיהיה מדינה יהודית? כי לפה אנחנו שייכים, כרגע זה מחולק לפי דת. אם בכל העולם לא היה מחולק את הדת, אז היה לנו הרבה יותר קל, אבל אין מה לעשות, כרגע כל העולם מתחלק לפי דתות, וכל המלחמות זה רק בגלל הדתות, אז אין בעיה, אנחנו יהודים, אנחנו נהיה פה בינתיים, אם המצב ישתנה בכל העולם. למה שאנחנו נשתנה? למה שארצות הברית לא תשתנה? למה שכל המוסלמים לא עברו לגור בארצות הברית? למה שאני ארצה לגור בארצות הברית? למה שלא יקבלו אותי? למה? כי גם להם יש את המדיניות שלהם, אוקיי? גם לנו יש את המדיניות שלנו, גם אצלהם זה גם לפי הדת, לא יודע לפי מה זה הולך בארצות הברית. אוקיי, אז אנחנו רוצים מדינה יהודית, כי כרגע בכל העולם זה הולך לפי דתות, אז אנחנו מדינה יהודית. ברגע שזה ישתנה בכל העולם. ארצות הברית זה מדינה דתית, כאילו? היא לא מדינה דתית, היא מדינה אבל שהיא גם לפי ההיסטוריה שלה, היא רק בשביל לא לשנות את ההיסטוריה שלה, היא לא תסכים לוותר על שום דבר. אצלהם זה הרבה יותר גרוע, ואנחנו הסכמנו לוותר על הרבה מאוד דברים רק בשביל שלום. אצלהם הם לא יסכימו לוותר על שום דבר. הסברה. אוקיי, יש הקטע של מדינה אחת לכל כאילו לא מדינה יהודית ולא מדינה פלסטינית, מהים עד הירדן, שהם מדברים על זה הרבה בחול, כאילו זה משהו שקטע. אז השאלה הספציפית זה מה היה משכנע אותך להעמיד במדינה אחת לכולם ותומך בזה. עוד פעם, ומה היה משכנע אותי? לתמוך ברעיון שיהיה מדינה אחת מהירדן עד הים, וזה לא יהיה מדינה יהודית ולא מדינה ערבית, היא מדינה כמו קנדה. מה היה משכנע אותי שזה יקרה? כן, או לא, יכול להיות שלא. אז... שאתה מוכן, שאתה... כן, אוקיי. אוקיי, בסדר? אני חושב שמדינה יהודית צריכה להיות בין הירדן לים, בגלל שאין לנו מקום אחר. אוקיי. אנחנו כבר רוב פה. אבל מה זה משנה למישהו, נגיד בחול, מה זה משנה שיש רק אחד? כאילו, מה... אז שזה לא יהיה מדינה יהודית, פשוט תגורו, כאילו, שהיהודים יגורו פה. מה הבעיה עם זה? לא, אם אנחנו גרים פה שזה יהיה מדינה יהודית, אנחנו לא מעוניינים. יהודים מטבעם הם עם שהוא מאמין לא הייתי קורא לזה גזענות, אבל יהודים צריכים לחיות עם יהודים ולא עם מישהו אחר. אוקיי. יש לזה בעיות של התבוללות, יש לזה בעיות של להתערבב בין האומות האחרות. אז לכן אני חושב שאם אנחנו יהודים, אנחנו צריכים לחיות במדינה יהודית. אוקיי. ומה קורה עם כל השאר? יש איזה
טוב, עם עזה ועם ביהודה ושומרון, יש מיליונים של פלסטינאים, מה צריך להיות איתם? אזרחות, מקבלים אזרחות. אוקיי. אבל המדינה היא יהודית. אוקיי, אז מה זה אומר מבחינתך? נגיד שזה החלום, יש לך, החלום שלך, מדינה יהודית, פה מהים עד הנהר, איך זה יראה? כאילו, מה יהיה ההבדל? יהיה דמוקרטי, לא דמוקרטי, מדינה הלכה? לא, מדינה דמוקרטית. אוקיי. מדינת הלכה זה לא דבר שהוא בר ביצוע, הוא לא דבר שיכול להתאים את עצמו למציאות של שנות ה-2000, אבל מדינה דמוקרטית בשילוב קצת הלכה, כמה שניתן. אוקיי. ומישהו שהוא לא יהודי, ערבי או מוסלמי או נוצרי, הוא יהיה שווה בכל דבר? שווה לכל דבר, ולכבד את הדת שלו, ולתת לו את כל הצרכים הדתיים שלו בוודאי. אוקיי, וגם כאילו נגיד מה שהם מקבלים בתוך הכפרים שלהם, כאילו אותו דבר, זה יהיה שווה, כאילו שוויון, כאילו בקיצור. מה עוד? יש עוד דבר? אוקיי, אבל הזהות של המדינה פשוט תהיה יהודית. חגים... כך גם כתוב במגילת העצמאות, מדינה יהודית. שזה חיכינו 2000 שנה. מגיע לנו. בסדר. מאיפה, נגיד, ההורים שלך, סבא וסבתא, כי מאיפה הם באו? דווקא ההורים שלי נולדו בירושלים, אנחנו כבר משהו כמו 10 דורות בארץ. כן. הסבא של הסבא של הסבא הגיע לפני 200 שנה מרוסיה. אוקיי, אז אלה... מרוסיה? אוקיי. אוקיי, אז 10 דורות פה. הם היו דווקא בחול, הם קוראים לך יהודי פלסטיני. הם חושבים שזה כאילו... שאתם, נגיד, ב-47, היהודים והמוסלמים, כאילו כולם הסתדרו טוב מאוד, ורק ב-48 בגלל ציונות הכל השתבש. אוקיי, בסדר. השתבש, אבל עדיין... לא, הם רוצים לחזור לזה, שם, שזה יהיה פלסטין, זה העניין. זה אנשים שמאמינים בכל... אנשים פלסטינאים, בעיקר, אבל גם אלה שתומכים בהם. תראה, המדינה אף פעם לא הייתה פלסטינאית בצורה מדויקת. היא הייתה מדינה, היא הייתה, זאת אומרת, ארץ, היא לא הייתה שייכת לשום מדינה, לא היה פה ממשל בכלל. משלו פה כל מיני מדינות בכל מיני מקומות. פעם זה היה ירדן, ופעם זה היה טורקיה, ופעם זה היה סתם ארץ פראית כזו ששלטו פה שבטים. אף פעם לא היה מדינה מסוימת, למה לתת להם היום את המדינה? וזה גם לא משנה מה היה, כי בסופו של דבר אנחנו בנינו אותו. אני חושב שאנחנו בנינו, זה שלנו. טוב, אם אנחנו רוצים להיות פייר, הערבים בעצם בנו עם הידיים שלהם את המדינה, אבל בסדר, כאילו. כן, זה לא הולך לפי מי שבנה ספציפית, זה לא לפי מי שהיה יוזם, היזם הוא זה שעושה את הקופה. אוקיי, בסדר.